שלום לכולם, הפעם אני רוצה להשיב לשאלה הבאה שנשאלתי והיא מהי השיטה הרוחנית הטובה ביותר בעולם? זאת אומרת, יש בעולם שלנו הרבה שיטות רוחניות, כל השיטות מנסות לגרום לאדם להיות מאושר, בסופו של דבר כולם אמורות לשלם לפרוע לאדם את הצ'ק, הצ'ק יש לאדם מרגיש טוב, השאלה היא בעצם מה השיטה הכי טובה בעולם? והתשובה לשאלה הזאת ניתן אותה בשתי דרכים. קודם כל, הדרך הכי טובה בעולם זה לעשות את ההפך של מה שכולם אומרים. לא משנה מה כולם אומרים, תבדוק מה כולם אמרו. זאת אומרת, לא הכוונה לקחת משהו אחד ולעשות את ההפך שלו, כי זה עדיין לא ההפך המוחלט של כולם. צריך לקחת את ההפך של כולם, זאת אומרת, לבדוק מה כולם אמרו ולעשות את ההפך. זאת אומרת, קודם כל, אחר כך נסביר גם כן מה זה אומר. ברמת ההגדרה, השיטה הרוחנית הטובה ביותר בעולם היא על ידי שתמצא מה כולם חושבים ותעשה ברמה המהותית את ההפך של מה שכולם אומרים. זאת השיטה הרוחנית הטובה ביותר בעולם. עכשיו ניתן את אותו דבר מהכיוון ההפוך. השיטה הרוחנית הטובה ביותר בעולם היא בעצם השילוב של כל השיטות הרוחניות ביחד כשיטה אחת. זאת אומרת, קח את כל השיטות כולם, תנסה לשלב אותם לשיטה אחת, וזו בעצם השיטה הרוחנית הכי טובה בעולם. ולמה בעצם שני הדברים שאמרתי עם אותו דבר? ולמה מהות שני הדברים שאמרתי זה אותו דבר? כי אם אנחנו רואים שכל השיטות, אם יש שתי שיטות שסותרות אחת את השנייה, שיטה אחת אומרת תהנה, שיטה אחרת אומרת אל תהנה. אם אנחנו אומרים, תיקח את שתי השיטות ותשלב אותן בשיטה אחת, ממילא, וזה מה שנכון, זאת אומרת, תיקח את כל השיטות ותשלב אותן בשיטה אחת, ממילא, ואיך לעשות את זה, זו שאלה אחרת. אבל ממילא זה אומר שאם שילבנו את כל השיטות כשיטה אחת, בעצם עשינו את ההפך של כל השיטות, כי בעצם יצרנו פרספקטיבה מסוימת שבה כל השיטות נכונות. עכשיו, בעצם ההגדרה של שיטה רוחנית היא בעצם שוללת את שאר השיטות. כאשר שיטה, ולמה שוללת? כי כאשר מישהו לדוגמה אומר, יש פה איזה שיטה, גם אם הוא לא אומר ששיטה אחרת היא לא טובה, עצם זה שהוא אומר שיש פה איזה שיטה, הוא בעצם אומר שפה יש דבר טוב, פה יש יותר טוב במקום אחר. כי אם שם זה דבר מושלם, למה אתה צריך להוסיף על מה שהוא אמר? ושם זה כבר מושלם, למה אתה צריך להוסיף? זאת אומרת שבעצם בכך שאתה אומר יש פה איזה שיטה, בעצם אתה אומר, תקשיב, שם זה לא מספיק מושלם. כי אם זה היה מספיק מושלם, פשוט תשלח את האנשים משם, למה אתה צריך להמציא עוד שיטה? זאת אומרת שברגע שאתה אומר שיש עוד שיטה, בעצם אתה שללת את השיטות האחרות. זאת אומרת שכל שיטה, דיין אומרת שהן פחות טובות משלך, או שיש בשלך משהו יותר טוב משלהם. ובעצם מה שאני אומר זה שכל השיטות, כולן אפשר לעשות את ההפך שלהן, דיינו לאחד את כולן ולהגיע לשיטה חדשה. ואני אסביר את המהות של העניין. כל השיטות כולה בעולם, אם מי שיתבונה נראה שכל השיטות נכשלו. למה כל השיטות נכשלו? קודם כל, כי בתכלס אף אחד עוד לא הצליח לקבל פטור מהרצון העצמי של עצמו. מה זאת אומרת? כפי שהסברנו בסופו של דבר בשורה התחתונה, השאלה היא האם יש לאדם רצון עצמי נפרד במציאות, כן או לא. ושום שיטה בעולם לא הצליחה להוביל את האדם להגיע למצב שבו לא יהיה לו רצון עצמי. לא משנה מה תעשה, תמיד יהיה לך רצון עצמי. גם אם בן אדם יעשה מדיטציות ויבטל את האני שלו וכל מיני שטויות כאלה ואחרות, זה אף פעם לא עובד עד הסוף. כי תמיד בסופו של דבר, גם כשאתה נמצא באמצע איזו מדיטציה שאתה אחד עם הכל ואיזו שטות כזו או אחרת, תוך כדי אותה מדיטציה, אם מישהו יבעט בך, מה, לא תרגיש? מה, אתה אומר, אני לא קם, אז אני לא מרגיש שבועטים בי? אתה תרגיש טוב מאוד שבועטים בך, ואם תהיה שריפה, אתה תרגיש טוב מאוד שיש שריפה ואתה תברח. יותר מזה, כל זמן שאתה צריך לעשות פעולה, אז עדיין נשאר עם האגו שלך. זאת אומרת, אותו אדם שיושב ועושה מדיטציה, האם הוא בוחר לעשות את המדיטציה? כן, הוא בוחר. האם הוא יכול לקום וללכת? כן. זאת אומרת, שאם הוא בוחר לעשות את המדיטציה, זאת אומרת שעדיין הגאווה שלו קיימת, עדיין האגו שלו קיים, כי הוא בוחר לשבת ולעשות את המדיטציה. זאת אומרת, אותו אדם שעושה את המדיטציה, אם הוא יכול לקום וללכת, סימן שהוא עדיין לא הגיע לביטול של האני שלו לגמרי. והאדם גם אף פעם לא יכול לבטל את האני שלו, כי הכל מונע מתוך האני. האני לא יכול לבטל את עצמו בכוחות עצמו. כי מה האדם אומר? האדם אומר, אני אבטל את האני של עצמי, אבל אתה עדיין קיים. יותר מזה, כי אם אני לא היה קיים בכלל, ממילא לא צריך לבטל אותו. זאת אומרת, עצם זה שאתה מנסה לבטל את האני שלך, וזה בעצם אתה מחזק אותו, כי אתה בעצם אומר שהוא קיים. ברגע שאדם מתייחס לאני שלו ואומר, אני עכשיו צריך לבטל את האני, בעצם זה הוא אומר שהאני הזה קיים. אותו דבר נגיד לגבי הרצון. מה האדם אומר? האדם אומר, אני עכשיו מבטל את הרצון של עצמי. ואתה לא יכול לבטל את הרצון של עצמך, כי הרצון שלך לבטל את הרצון של עצמך גם הוא רצון.
בין כך ובין כך, כל השיטות מכיוון כזה או אחר נכשלו. עובדה שאף אחד לא מאושר, ועובדה שכל הזמן מציעים שיטות חדשות, כי שום שיטה עוד לא תפסה. אם שיטה חדשה תופסת, כולם היו עושים אותה, וזה היה מצליח. והשיטה הרוחנית הטובה ביותר בעולם, זה פשוט השילוב של כל השיטות ביחד. מה זאת אומרת? זאת אומרת שבכל שיטה ושיטה יש שכל מסוים. האדם צריך לקחת את כל השיטות שיש בעולם. וכשאני אומר כל השיטות, בכלל זה גם השיטות המטופשות ביותר, גם שיטות שאומרות כך אבן תשתחווה לה ותגיד לאבן תביא לי גשם, לא משנה, כל השיטות, כל השיטות של, של הכישופים, של השקרים, של הדמיונות, העבודת אלילים, האמונות התפלות, כל השיטות, בכל שיטה יש שכל כלשהו. בן אדם צריך לחפש את השכל שיש בתוך כל שיטה ושיטה. מה זאת אומרת לחפש את השכל? האדם צריך לשאול את עצמו, אוקיי, בוא ניקח כל שיטה, וכל שיטה היא עזרה לפחות לאדם אחד, כי אחרת אולי אתה נקראת שיטה. האדם צריך לבדוק למה השיטה הזאת והזאת עוזרת לאדם, מה השורש של, שזה גורם לאדם להרגיש יותר טוב, מה הסיבה שזה גורם לאדם להרגיש יותר טוב. האדם צריך לנסות להיצמד לא לשיטה כשיטה, אלא לשורש שהוא זה שגרם לאדם להרגיש יותר טוב. ומי שיעמיק את מחשבתו בכל השיטות שיש בעולם, מנסה להבין את המהות, מה הסיבה שהשיטה היא כזאת ולא אחרת? זאת אומרת, יש לנו שיטה. מה הסיבה שהשיטה היא כזאת ולא אחרת? למה בכלל החוקים של השיטה בצורה כזאת ולא אחרת? למה בכלל האדם נצמד לחוקים של השיטה? מה הלוגיקה? על מה מבוססת? מה התשתית של אותה שיטה? כאשר האדם בודק את זה על כל השיטות, אז בסופו של דבר הוא מגלה את אותו שכל שנמצא מחוץ לכל השיטות. מה זאת אומרת? הרבה פעמים בן אדם שואל את עצמו, מה האמת? לגבי הרבה נושאים, מה האמת? האמת היא כך או אחרת. עכשיו, כאשר האדם מתלבט מה האמת, שיקח כטיפ, כל מה שאתה חושב שזה אמת זה טעות. לא משנה מה אתה בכלל חושב זה אמת. אתה אומר, זה האמת, איפה זה טעות? כי האמת היא מעל ההגדרות שלך. זאת אומרת, כי האמת לא יכולה להיות דבר אחד, כי הדבר הזה הוא רק אפשרי והיא לא מחויבת. יכול להיות שהיא אמת יחסית, ביחס למשהו מסוים. אבל היא אף פעם לא יכולה להיות מחויבת, כי יש גם אפשרות אחרת. בין כך ובין כך, לגבי עניין של השיטות הרוחניות, האדם צריך לחפש את השכל שיש בכל שיטה ושיטה, לנסות להבין את המהות של כל שיטה ושיטה, לנסות להבין מה יש מאחורי כל שיטה ושיטה. ומי שיעשה את זה מספיק טוב, בסופו של דבר הוא יגלה את השיטה שנמצאת מחוץ לכל השיטות, שהיא, מה השיטה הזאת? היא הבנת המהות של כל השיטות. זאת אומרת, עצם ההבנה של המהות של כל השיטות היא עצמה השיטה. מה זאת אומרת היא עצמה השיטה? כי אם תצליח להבין את המהות של כל השיטות, בזה בעצמו הפכת להיות מאושר. ולמה? כי האושר הוא תוצאה של הבנת המציאות. וכל הדרכים מובילות אל, כל הנחלים מובילים אל הים. וכל השיטות הרוחניות שיש בעולם, ולצורך העניין, מה זה נקרא שיטה רוחנית? גם שבן אדם אומר, בוא נלך לאכול פיצה כדי להיות ליהנות, זה גם נקרא שיטה רוחנית, כי מבחינתו השיטה הרוחנית שלו זה לאכול משהו מסוים כדי לחוות אושר. זאת אומרת, גם בן אדם נגיד שמגרד לו הגב, הוא מגרד את הגב שלו, זה גם שיטה רוחנית, למה הוא רוצה לחוות הנאה, באמצעות זה שהוא מגרד את הגב שלו. זאת אומרת בעצם שכל הדרכים בעולם הם סוג של שיטות רוחניות, וכל הדרכים בעולם מובילות בסופו של דבר את האדם לאותה נקודה. ומי שיודע ומקבל את השכל ומבין איך כל הדרכים כולם מובילות לאותה נקודה, זה עצמו הופך אותו למושר באמת, כי זה עצמו גרם לו להבין את המציאות באמת. ואני אתן את זה מאוד כיוון. האמת היא הדבר שהוא מחויב, שקיומו מחויב המציאות. היא הדבר היחיד שעליו אי אפשר לא להסכים. מה שזה בעצם אומר, שעל האמת כולם מסכימים. ואם תחפש בכל שיטה ושיטה מה השכל שיש מאחורה, בסופו של דבר תגלה שיש שכל אחד שכולם מסכימים עליו. וכאשר תבין אותו, ממילא הגעת לאמת וממילא תרגיש טוב באמת. ונסכם, השיטה הרוחנית הטובה ביותר זה פשוט לחפש בכל שיטה את מה שטוב בה, ולחפש את האמת עד שתגיע לנקודה כזאת. וכל השיטות, כולל כל השיטות, לקחת את השיטות הכי מוזרות, לקחת נגיד את היטלר, היטלר רצח אנשים, אוקיי, זה גרם לו להרגיש טוב, בוא ננסה להבין מה בכך שהוא רצח אנשים, מה זה גרם לו להרגיש טוב, כי זה גם שיטה, שיטה רוחנית. השיטה הרוחנית של היטלר שהוא מכר לעם שלו, זה פה תרצחו אנשים ותרגישו יותר טוב. אמרתי את זה בצורה פשטנית, אבל בעיקרון מה שאני בא להגיד, שבכל שיטה, בכל דבר שאמור לגרום לך להרגיש יותר טוב, זה בעצם סוג של שיטה רוחנית. האדם צריך לנסות לחקור ולגלות מה השורש, מה השכל, מה אותו דבר שהוא זה שגרם לאדם להרגיש טוב. האם עצם הפעולה, האם עצם המחשבה, האם עצם החוויה שלו, ומה נצרה החוויה, מה הוא הבין באותו רגע שגרם לו להרגיש טוב. וניתן את זה מאוד כיוון. טוב זה תחושה.
תחושה היא תוצאה של הבנה. כל אחד ואחד צריך לקחת את כל השיטות, את כל התובנות, ולחקור מה אותן תובנות שגורמות לאדם להרגיש טוב. ואחרי שתחקור את השורש, ולמה הדבר הזה גורם לאדם להרגיש טוב, מה השורש? ואחרי שתחקור ותגלה את השורש, עכשיו תישאר לך שאלה אחת, האם הדבר הזה הוא נכון, כן או לא. ואם הוא נכון, אז אתה תרגיש טוב באמת, ואם הוא לא נכון, גם אז אתה תבין את המציאות ותרגיש טוב באמת. ובשורה התחתונה, האדם צריך לחפש את האמת וללכת לפי שיטת האמת, שהיא השיטה הרוחנית הטובה ביותר בעולם. שיהיה לכולם המשך יום של אמת מוחלטת.